שלום חברים, שמי אליהו חן מלייקווד, ניו ג'רזי. אז ככה, הסיפור שלי הוא, הייתה לי הצעה מלנדר מסוים שהוא הציע לי 9% על ההלוואה שלי. הגעתי לליאור לוסטינג מחברת נדלן קפיטל גרופ ונרשמתי כלקוח פרימיום, וליאור עזר לי למצוא הלוואה באחוז אחד שלם פחות. עכשיו, הוא הפנה את הבקשה שלי ל-70 גופי מימון, וה-70 גופי מימון התמקחו על ההלוואה שלי לקבל את ההצעה הטובה ביותר, וקיבלנו, וליאור ליווה אותי בתנאים הטובים ביותר. כדי שאקבל את התנאים הטובים ביותר, אני ממליץ על נדלן קפיטל גרופ בפה מלא. ליאור אדם מיוחד, אדם חם, בליווי אישי, מקצועי, בן אדם שיודע מה הוא עושה, בן אדם שמבין ובקי בתחום. והכי חשוב, כל זה היה פחות משלושה שבועות מהרגע שדיברנו עם הלנדר עד הרגע שסגרנו את ההלוואה, פחות משלושה שבועות, רבותיי. זה דבר C, זה מהירות C. רבותיי, אני ממליץ לכם, אם אתם רוצים לקבל הלוואה בצורה מקצועית, בליווי אישי, תפנו ללאור לוסטינג, חברת נדלן קפיטל גרופ. תודה רבה לכם ששמעתם אותי. בשורות טובות, נשתמע.